אני בוב הבנאי. לא סתם עבדתי לכם. זה רועי. לא סתם, אני בוב הבנאי. ואני אהרוג כל מכונה שלא תעבוד. בוב הבנאי, נציל את הזקן. בוב הבנאי, למה יש במבה? לא, זה רועי. לא, זה בובי הבולבול. מה בולבול? זה רועי. נו, זה בובי הזין. מה זין? גיחה, תפוס אותי לפני שאני מוציא לו עין. מה הוא פותח על הפה השיפוצניק מכוניות השמן הזה? מה שיפוצניק? אני בוב בדם, יא זין. מה, באמת? לא, עבדתי עליך יא טמבל. נו, הסרטון יצא גרוע. יאללה. כן, בוא נפרוש בשיא. ביי ביי.